שבת המקדש קיים. דוגמה. מתאים גם לתקופה שנמצאים עכשיו בין המצרים. שם ישראל זכו ועשו רצון השם בשלמות. נאמר, וישב יהודה וישראל לבטח. ישתחת גפנו וישתחת תהנתו. אין פרץ ואין יצאת. ויהודה וישראל, אומר הפסוק, רבים ככל אשר לשפת הים. הם היו רבים בכמות, בכמויות הזויות שלא נתפסות, מידך גם בעושר, לא היה שני להם. והסביר, הגאון הקדוש המקובל בעל קו הישר, שם בפרק צדי ג', שכאשר עם ישראל עשה רצון השם, ונהג בקדושה, שכינה שרתה עליהם. שהשכינה שרתה, המשמעות הייתה ש-96, 97, 98% מהשפע שיורד לכל העולם נחת אצלם. 2, 3, הפרזה, 4% ירד בין האומות. תארו לכם שכל השפע של העולם יורד אצל עם ישראל. זה כמו להבדיל לסעודה של מלאכים. זה 60 סוגי סלטים. זה 20 סוגי לחמים. אני לא יודע כמה אפשר לאכול. וזה 12 סוגי דגים. וזה 60 סוגי בשר. וזה 200 סוגי קינוחים. וזה כמויות הזויות. כל זה עורכים לפני עם ישראל. כמה עצמות של כמה עופות מעבירים לה. אנחנו יודעים אם מקבל את העצמות. אבל זה היה המצב. לשון הרב, היו הקליפות דבועים וסחופים. היו תקועים בבורות, בעמקים. לא היה להם שום תוקף. לכן הייתה הנהגה של עם ישראל בכל העולם, הייתה תקיפה. דרך אגב, זה מה שיקרה. תכף ומיד, בקרוב ממש, בהתגלות מלך המשיח, שנזכה בעיני בשר לראות אותו, כולנו חיים בריאים ושלמים ושמחים, עם כל בני ביתנו, עם כלל ישראל אחינו, זה מה שיהיה. ברגע שתחזור ההנהגה לידו, אותו רגע זה קורה במכה אחת ככה. ואז יהיה הרבה שינויים מאוד טובים בעולם. שנזכה ונראה את זה בקרוב ממש, עוד בעיני בשר, עוד בתוך הימים האלו. מכל מקום, ככה היה. התחילו לחטוא, התחילו להתדמות לגויים, להעתיק סגנונות, של עמים זרים, של עדות אחרות, של לאומים אחרים. מפה התחילו לצנוח. וזה כמו בנדנדה. מי שפעם ביקר בגן שעשועים, ראה נדנדה עם שתי קצוות, כמו מוט ברזל ושתי כיסאות. כך היה לפני 40 שנה. אחד למעלה, אחד למטה. שהקדושה הייתה למעלה, קליפה למטה. התחילו לרדת, אתה מבין שכל צעד ירידה, זה גם מרים את הצד השני. ככה היה, וזו המציאות. ועד היום, עוד לא נושענו. לכן אשרי אדם, שיודע לנצל את הזמן.